ולא פעם פה בכנסת, במליאה, בוועדות, חברי הכנסת, שרים, ראשי המפלגות דיברו על כך עד כמה חשוב לתמוך, לעזור, להגן על אנשי כוחות הביטחון. חד משמעי, כולנו מסכימים על זה. גם מאוד חשוב להגן על כבודם של אנשי כוחות הביטחון. החוק שבפנינו, הכותרת שלו, הצעת חוק איסור ביזוי אנשי כוחות הביטחון ופגיעה בכבודם. זה הכותרת. איסור ביזוי אנשי כוחות הביטחון ופגיעה בכבודם. אז לתשומת ליבם של ממשלה ולכל אנשי הקואליציה שמתכוונים להצביע נגד, אם אני מבינה נכון את ההתארגנות שם, אתם תצביעו נגד חוק שמבקש להגן בצורה, בחקיקה ראשית. נעלי סיעות. הצעת חוק שמבקשת להגן בחקיקה ראשית הגנה על כבודם ואיסור ביזוי של אנשי כוחות הביטחון. אז אני מבינה שכבר מזמן אצלכם מה שאתם מדברים זה לא מה שאתם מתכוונים, מה שאתם מתכוונים זה כנראה בשפה אחרת משהו אחר, אנחנו רגילים לזה. אבל עדיין חשבתי שיש דברים שהם מוסכמות, ששם אין שני שפות, אין דברים הנסתרים, אלה מאוד מאוד ברור. כי בסוף, מי זה אנשי כוחות הביטחון? זה בעלים שלנו, זה נשים, זה ילדים, זה אנחנו, זה עם שלנו, זה חלק מאיתנו. ושמבזים חייל במילוי תפקידו במחסום ויורקים לו לפרצוף, זה קורה עם ילדים שלנו, של כולנו. כי היום זה שלי, מחר זה שלך.